Yo, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock, yeah, that's the crew that I'm repping. On a rise to the top, no lead in our Zeppelin. Hey, party rock is in the house tonight. Woo! Everybody just have a good time. Yeah, feel it, man. We gon' make you lose your mind. We just wanna. ראשונה בעיר באר שבע, אירועי לילה לבן. תושבי העיר באר שבע, הנגב ומדינת ישראל באים לכאן, מטרופולין הדרום, ליהנות, לשמוח, לרקוד, לראות מופעים מדהימים של אומנים, גם מבאר שבע וגם מהארץ כולה, לראות את הסינפונית הישראלית, את תיאטרון באר שבע, את תיאטרון הפרינג', את בית ספר למשחק, אומנות פורצת דרך, כיף לראות את הצעירים ואת המבוגרים ביחד, מכל העדות, מכל הגוונים. לילה לבן בבאר שבע, באר שבע היא הדבר הבא במדינת ישראל, עיר תוססת, שוקקת, חיה. השעה עכשיו כמעט 3:00 לפנות בוקר, תראו את האנשים מתלהבים, נהנים ועם חיוך על השפתיים. Shuffle it, shuffle it.